שמי נירי, ואני רוצה לדבר איתכם על מחקר שאני עשיתי באוניברסיטה. אוניברסיטה היא מקום לימודים. לומדים באוניברסיטה אנשים מבוגרים. את המחקר שלי עשיתי באוניברסיטת חיפה. מה זה מחקר? מחקר זאת בדיקה של נושא שעדיין לא נבדק. במחקרים אנחנו מגלים דברים חדשים שלא ידענו קודם. לפעמים, בזכות מה שלמדנו מהמחקר, אנחנו מחליטים החלטות חדשות. בלי המחקר לא היינו יודעים על הדברים החדשים. אני רוצה לשתף אתכם במחקר שלי. רוב הנשים במחקר אומרות שהן רואות את עצמן באור חיובי וחושבות שמצבן טוב. הנשים מרגישות שיש להן יותר דברים מאשר לחברים שלהן. הנשים מרגישות שהמצב הבריאותי שלהן טוב יותר מהמצב הבריאותי של החברים שלהן. הנשים מרגישות שהן פותרות בעיות לבד ומחליטות החלטות בעצמן. מה עושה לך טוב? מטיילת, קונה דברים, קונה מה שאני רוצה. חברות זה טוב. אתה שומעת רדיו, שומעת שירים, אורה אביבה. אני אוהבת לעבוד פה. גידי ואני אוהבת ככה, נכדות שלי וכבת שלי וכחתן שלי ובעלי. אז המשפחה שלך עושה לך טוב? כן. מה עושה לי טוב? שאני באה לפה, וטוב לי פה. ואני נהנית כאן, כל הפעילות. שאני צוחקת, שאני מחייכת לעולם. העולם מחייך אליי. מה עושה לי טוב? כל מיני דברים. כמו מה? כמו לצאת לבלות, כמו לראות אנשים. לדבר איתם, לשוחח. להיות איתכם. איזה כיף. ורק איתכם. אין לי זמן, אני רוצה ללכת לים, סתם כי בא לי לשכח. ותגידי, יחסית לחברים שלך, המצב הבריאותי שלך יותר טוב או פחות טוב? לפעמים פחות טוב, לפעמים טוב. יותר טוב. אני מדברת עם החברים. בריאה. יותר מהחברים? כן. כן. יותר טוב. במה? במקום. שהמצב הבריאותי בסדר. יותר טובה. במה? בכל. אני רוצה להרגיש טוב. להיות בריאה. לא להתעצבן, לא להיות בדיכאון. גם יחסית לחברים, יש לך יותר דברים או פחות דברים? יש לי דברים טובים. פחות. יש לי יותר דברים. יש לי יותר דברים. תלוי, כרגיל. אין לי לא פחות ולא יותר. האם את פותרת בעיות לבד? כן. לבד. עם עזרה. עזרת ביחד. מי עוזר לך? חבר. כמו מה למשל? לא לריב. אם יש לי בעיות, אז אני פותרת במדריכה.
אני יכולה לפתור עם בן את הבעיות שלי. אין לי זמן, אני רוצה ללכת לים, סתם כי בא לי לשכח. את מחליטה החלטות בחיים שלך לבד? כן. תני לי דוגמה להחלטה שאת פתרת לבד. פתרתי עם אחותי לבד, שאני אכנס להוסטל לבד. את החלטת לבד שאת נכנסת להוסטל? כן, אני ואחותי אכנס לבד להוסטל. לפעמים כן, לפעמים לא. תלוי איזה בעיות. אם יש לי בעיה, אני פותרת אותה לבד, אני יושבת וחושבת. כן, כן. כמו מה? למשל, אם אני רוצה לטפס, אני מתאימה את הבגדים, אני מתלבשת, אני מתקלחת, אני מתארגנת. עם חברה. את מתייעצת עם חברה? כן. קרבת. כן. כמו מה? מקקר לבגדים ול... ולא... אופי. יש ויש. כמו מה? כמו אם אני רוצה ללכת, כמו שאני רוצה ללכת לאן שהוא, אז אני צריכה לשאול את המדריכה. והיא מאשרת. למשל? תגידי לי את. הביתה, לעבודה. בחיים שלי? לא. מי עוזר לך? מי? האחים שלי. יש לי אח שהוא אפוטרופוס, שהוא עוזר לי. אחר. רוצה לרקוד, רוצה לשיר, לפרוט כנף, לעוף מעל העיר, ולשוב אל חושי, שוב להחליף את נשמתי ולבדי, לדעת. אתם רואים את עצמכם? האם מצבכם הבריאותי טוב יותר מזה של החברים שלכם? או רע יותר? האם יש לכם יותר דברים מהחברים? או פחות? האם אתם פותרים בעיות לבד? האם אתם מחליטים החלטות חשובות בחיים שלכם? לבד? בעצמכם? שוחחו על כך. ונשוב אל חושה